Привет всем! Мы пришли на экскурсию в Хиврат-Хашмаль, на электростанцию. У нас в Кесарии есть большая электростанция, самая большая в Израиле. Урод Рабин, муж подсказывает. Надеюсь, нам разрешат снимать, и мы вам покажем электростанцию. Урод Рабин. В худшем случае мы вам ее сфотографируем. К сожалению, нам сказали, что, скорее всего, ничего нельзя будет снимать. Ой, как жалко. Я буду плакать. Сейчас мы слушали лекцию про электростанцию, и вот сейчас мы поедем на автобусе вдоль электростанции, как я понимаю. Где-то туда, откуда уголь выгружают. Она большая. Продолжаем экскурсию с автобуса. Я надеюсь, что будет что-то понятное. מה זאת אומרת הכי גדול? מבחינת היכולת שלו, מבחינת כמות החשמל שהוא מפיק. כשהאתר הזה הוא אתר פחמי קיטורי. מה זה אומר? אנחנו שורפים פחם, נוצר קיטור, וכו' כמו שדיברנו עליו עד עכשיו. כל תחנות הכוח בישראל הן דו-דלקיות, יודעות לעמוד על שני סוגי דלק. למה? כי אמרנו, אנחנו חייבים שלכל דבר יהיה עוד טיפול, עוד דרך לעשות אותו, עוד אלטרנטיבה. וכיוון שכך, למרות שהאתר הזה הוא אתר פחמי קיטורי, בימין תוכלו להבחין בארבעה מכלים צהובים גדולים. המכלים האלה הם מכלים שמכילים מזוט. על המכלים המכלי מזוט חשוב להדגיש, המזוט הוא דלק לכיבוי בלבד. משתמשים בו אך ורק במצב חירום, לא שגרה. לאחרונה היה פה מצב חירום, איך לומר את זה בעדינות? לא בעשור וחצי האחרונים, לפני זה אני כבר לא יודעת לשחזר את זה אחורה. כשבמאגר יש כ-200 אלף דונות של מזוט, זה יכול להספיק לי כחודש וחצי, וזה רק הדלק כיבוי. אם תסתכלו עכשיו מימין, תוכלו להבחין בערימות הפחם. הפחם שלנו, כפי שכבר אמרנו, מגיע מאינדונזיה, אוסטרליה, קולומביה, רוסיה ודרום אפריקה, עובר תהליך של הידוק והרכבה כדי שלא יהיו כאן שריפות ספונטניות ולא יעלה, אמנם הפחם בגושים, אבל לא יעלה, לא תעלה אבקת פחם לאוויר. אתם רואים שם את הטרקטור שנוסע על הפחם? זה טרקטור שנקרא D10 או D10, שהתפקיד שלו הידוק הפחם. אם זה משפכים טלסקופיים. אגב, אתם רואים שיש פה מנהרה שלוקחת למטה? זה בגלל שרוב המאגר בכלל תת-קרקעי. מה שאתם רואים זה רק חלק קטן מהמאגר. במאגר הפחם יש לנו כ1,100,000 טונות פחם כשהוא מלא. כרגע, על פי עדכונים האחרונים, יש בו בערך רק 870,000 טון. שזה מספיק לבערך חודשיים וחצי כשעובדים כאן בשיא. וכמו שכבר אמרתי לכם, בשגרה אנחנו עובדים בפחות מחצי מהיכולת שלנו. משמאל יש גדר. למה? כי כאן נגמרת תחנת הכוח, אבל מתחיל כאן מתקן לא פחות מעניין. הוא לא קשור לחברת חשמל, אבל הוא שכן ורואים אותו. זה מתקן להתפלת מי ים של חברה בשם IDE. עד לפני כמה חודשים זו הייתה חברה של שיכון ובינוי, עכשיו זו חברה שייכת לאחרונה. מימין אתם יכולים שוב לראות במאגר טרקטור עצום בגודלו, בגודל של בניין, הוא נקרא עורם פורק. הוא עורם ערימות של פחם ופורק אותם באזורים אחרים של המאגר. עוד אנחנו רואים, מלווה אותנו מסוע, שני מסועים האמת, של פחם שמתחילים בתת ועולים, עולים, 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 תסתכלו קדימה, מתפצלים פה לשניים אל שני הבניינים הקטועים שמולנו. כל בניין כזה מכיל שתי יחידות להפקת אנרגיה חשמלית, כלומר שתי טורבינות, שני גנרטורים, שני דוודים וכו', אבל כל שתי יחידות יש ערובה אחת. במקור, מי שזוכר, אני עוד זוכרת גם כן כילדה, באתר הזה היו שתי ערובות, למה? כי היו פה רק ארבע יחידות, אלה ארבע יחידות הוותיקות. הראשונה בהן התחילה לעבוד ב-1981, כל הארבע כבר עבדו עד סוף 1982. כשבשלב מאוחר יותר, ארבע יחידות האלה שמסוגלות להפיק כ-1,400 מגוואט, לא הספיקו, ולכן הוחלט לבנות
עוד שתי יחידות גדולות יותר וחדשות יותר, שאנחנו תכף נראה. שימו לב לקבלים שיוצאים מהיחידות ומעבירים פה את החשמל לצד ימין לחווה של שני. עכשיו מה יהיה שם לפרישל? כשזה חשוב. כשתסתכלו, מאחורי הערובה הזאת אנחנו כבר רואים עוד ערובה. זו ערובה החדשה, גם היא בגובה של 250 מטר, כמו שתהיינו בדיקות יותר. תסתכלו, חברים, הגענו לים התיכון. שמאל האוטובוס, אתם רואים על גבי עמודים, נמצא הגשר שלנו. על גבי הגשר, ניתן לבוא ולבקר את הבא בזה. כשאגב, שלא תגידו שלא סיפרנו לכם. מרכז המבקרים במתכונתו הנוכחית ימשיך איתנו עד סוף חגי תשרי, ואז אנחנו יוצאים. שהשתיים שיותר קדימה גובה 250. בגלל שהעמודה החדשה יש לה צורה קצת אחרת, היא יותר עבה, יותר רחבה, אז היא נראית נמוכה ביחס לאחרות, אבל היא בגובה של השתיים שמקדימה. פשוט נראה כך, אבל זה לא באמת. והעמודה החדשה לא יוצאה שם. חד משמעית. והעמודות הוותיקות... משהו אחר, כשהערובה החדשה מחליפה את זו של ה-300 מטר, זאת אומרת, את לא תצליחי לראות עכשיו שום דבר יוצא מה-300 מטר כי הוא מושפט. אם כבר, תחפשי את זה בשתיים הוותיקות. אם תסתכלי יותר, בכל זאת, יוצא משם משהו. לא הרבה, אבל יוצא. עוד רציתי לספר לכם, מימין לנו אתם רואים של המסוע יש לו גם חלק יבשתי בכחול לבן, הוא ממשיך כל הדרך עד המעגל. אז אני אומרת, יש לנו עכשיו הרבה מאוד מתקנים חדשים. מה לגבי היחידות הוותיקות? למה להם אין הפחדת פליטות? משרדים, אחריו שוב אפשר לראות מאוד איזושהי זווית בערובה חדשה. מימין לנו, צודקים, כל מה שאמרתי מצד שמאל, מימין לנו אתם רואים את האזור של המחסנים של האתר. יש כאן מחסנים, זה המקום הראשון בישראל שבו מחסנים רובוטיים שאתה מקליד מספר במחשב, מספר קטלוגי, הרוב יביא לך בלי מגע יד אדם. היום יש את זה כבר בהמון מקומות, אבל פעם זה היה חמיצים. כשיש לנו באתר כרגע כ-800 עובדים, זה כולל כל העובדים ממהנדסים בכירים. דרך צוות האבטחה, ניקיון, חדר אוכל, מרפאה, פקידות, עובדי אתר בחם, כולם כולל כולם. חדרי הבקרה נמצאים בתוך היחידות, ולבד זאת יש את חדר הבקרה הארצי, ששולט בעצם בכל היחידות בארץ, והוא יושב בסחיפה, ראשונה שפשוט נמצאת על כרמל. העובדים שלנו בני כל העדות, הדתות והמגזרים. מה חברים, שלום, אני מורן ממירות בחברת חשמל כי אני אישה. ולכן היום בחברת חשמל נתקצת מדיניות של העדפה מתקנת. נו שטו יסקז'ו פרייתו אקסקורסיה. יש לי ובאס יש סבבות נערמיה ורבוצ'י דין. יש לי ובאס, יש לי וזנאייטי עברית, יש לי... יש לי ולובית אסלושת לקציי, פריחדיטי. Потому что сама экскурсия, она длилась только минут 15 максимум. Остальные 45 минут, даже какое там целый час, была просто лекция о том, что такое электростанция, как она работает, откуда везут уголь, как его везут. Просто очень так все подробно разжевывали нам, как будто мы собирались сдавать экзамен вот после лекции. Если бы мол был отремонтирован, то было бы, конечно, интересно. Ну, бесплатно вообще-то экскурсия, так что знаете иврит, приезжайте на экскурсию, а мы едем домой.